יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירביע. הערב הזה יהיה לקירוב הגאולה בחסד וברחמים, בהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. שירה בתרונית, זיווג הגון משורש נשמתה מהרה. בלחש. יבורכו בכל ברכות התורה וישובו בתשובה שלמה מהרה, אמן. לעילוי נשמת סילבנה בת רחל, ניסים בן רבקה, מנחם בן שמחה, ידידה בת אסתר, רבקה בת אסתר, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן, אמן. חודש תמוז, אנחנו מגיעים עוד מעט לבין המצרים, ולאור המצב בארץ והשנאה של החילונים לחרדים ולדתיים, בסקר אמרו ש40% מהם שונאים את החרדים והדתיים. אז אנחנו נראה על מה חרב הבית ולמה לא נבנה השלישי ולמה עדיין אנחנו בגלות. ריבותינו אומרים, יום הט' מפני מה נחרב בית המקדש הראשון? מפני 3 עבירות חמורות ביותר, יהרג ולא יעבור, עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. זה מה שהיה בבית ראשון. היה רציחות, עבדו פסלים וגילו עריות, דברים איומים ונוראים שעליהם נאמר יהרג ולא יעבור. זאת אומרת, אם אומרים לך תעשה את העבירה אחת מה3 האלה, אם לא נהרוג אותך, אתה מצווה להרג ולא לעבור עליהם. והם עברו, דור שלם עברו על הדברים האלה. שואלת הגמרא,
מפני מה נחרב בית המקדש השני? מפני שנאת חינם. חורבן בית שני היה חמור מחורבן בית ראשון. מקדש ראשון חרב ונבנה 70 שנה לאחר מכן הבית השני. בית שני נחרב ועדיין לא נבנה 2000 שנה. במקדש ראשון התגלה להם הקץ, מתי הוא ייבנה, וידעו מראש יוצאים לגלות 70 שנה. במקדש שני לא התגלה לנו מתי יהיה הקץ, וזה הרבה יותר קשה מאשר בית ראשון. כשאדם יודע שיש קצבה, יש זמן, אז הוא רואה, יש לו תקווה. אבל 2000 שנה להמתין ועדיין לא רואים איפה זה נגמר, יש אנשים שמתייאשים. זה לא מוצדק, אבל יש. אז רואים מפה ששנאת חינם חמורה וקשה יותר מ3 עבירות החמורות בתורה שנאמר יהרג ולא יעבור. אז שנאת חינם היא יותר גרועה. 2000 שנה לא הצלחנו לתקן את זה. עד היום אתם רואים את השנאה מבעבעת כל יום בערוצי התעמולה, ערוצי התבהלה, ערוצי הפייק. לא יאומן כי יסופר. רק מפמפמים את זה יותר ויותר. אתמול היה פיגוע נורא והיום הערוצים האחרים חוץ מ14 בקושי ככה דיווחים כמו אינפורמטיבי. אבל אם זה פיגוע בתל אביב, וואי וואי וואי, מלווים אותו ימים. אבל אם זה מתנחלים, פחות בעניין. סתם מעניין. הם טוענים הרי השמאל שיש כיבוש, נכון? כיבוש, כיבוש. הם הולכים בהפגנות עם דגלים של חמאס. וצועקים כיבוש, כיבוש, כיבוש. תפנו תל אביב, יא כובשים. תפנו תל אביב, אתם יושבים על אדמה של ערבים. אתם אומרים כיבוש. אתם משרתים בכלל בצה"ל, 50% עד 64% מהתל אביבים בכלל לא משרתים. או פציפיסטים, או כיבוש. והם אומרים לחרדים, אתה משתמט. וכל אחד מוציא להם תעודה, סרן, רב סרן, יחידה מיוחדת וזה. בגלל שיש לו פאות, אז הם אומרים זה. מאיפה השנאה הזאת? מאיפה זה? אתם יודעים מאיפה? לקראת הסוף אני אראה לכם. היה לי שידור בערוץ 14. ואחרי זה, היום ב13, אצל אביב דרקר, היה שם קטע, ואני אראה לכם את הקטעים, אתם תראו, תבינו מה קורה פה. מאיפה השנאה התחילה? זה לא סתם, זה לא סתם. טוב, אנחנו ממשיכים. מכאן רואים עד כמה שנאת חינם חמורה וקשה, יותר מ3 עבירות חמורות בתורה, שנאמר עליהם יהרג ובל יעבור. אם נבוא ונאמר, מה אנחנו אשמים שאבותינו חטאו? להם הייתה שנאת חינם, ולכן חרב הבית. אבל אנחנו בסדר גמור. לא, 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 לא נכון. למה? חכמים אומרים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת, אם היינו בסדר, הוא היה צריך להיבנות. למה הוא לא נבנה? כי אנחנו לא בסדר. זאת אומרת, אם הוא היה בנוי, גם אנחנו היינו מחריבים אותו כמו הראשונים. אז אנחנו לא שונים מהם. מה שאנחנו מתאבלים על בית המקדש, זה לא בגלל עוונות אבותינו, אלא בגללנו גם שאנחנו לא ראויים שיבנה בזמננו. אז מה עלינו לתקן? את השנאת חינם. לעקור אותה מן הלב. עכשיו, מה זה שנאת חינם? מישהו יודע מה זה שנאת חינם?
שונאים בחינם. מה ההגדרה? מה ההגדרה? יש הגדרה. מה זה שנאה? בלי סיבה, בלי סיבה. חינם, כאילו חינם. אז בואו תשמעו מה שאתם לא יודעים. המשנה במסכת סנהדרין מונה את האנשים שהם פסולים להעיד אחד על השני. אחד מהם שפסול להעיד זה האוהב והשונא. אוהב לא יכול להעיד על חברו כיוון שהוא נגוע, בטח שהוא ילמד עליו זכות. השונא גם לא יכול להעיד כי הוא שונא אותו, יש חשש שיחפש להזיק לו בעדותו. אומרים חכמים זיכרונם ברכה, מה הגדר של שונא? כל שלא דיבר עם חברו 3 ימים מתוך איבה נכנס לגדר של שונא ופסול לעדות. אם 3 ימים אתה לא מדבר עם חברך מאיבה, יש לך איבה אליו, זה נקרא שונא. מה זה איבה? אחד הסתכסך או רב עם החבר שלו, או אפילו חבר שלו פגע בו בצורה קשה מאוד, בגלל זה הוא לא יכול לדבר במשך 3 ימים, הוא כבר נקרא שונא. זה שנפגע ולא מדבר איתו, אפילו שזה מוצדק, כאילו הוא פגע בי והוא עשה לי וזה, זה כבר גדר של שונא. איבה זה שנאה, יש ביניהם שנאה עכשיו. 3 ימים אם לא דיבר איתו. יש אנשים שאומרים, טוב בסדר, אני שונא את פלוני, אבל אני לא שונא אותו בחינם, הוא הזיק בי, פגע בי, עשה לי רע, לכן אני שונא אותו. סתם אתה חושב? מה אתה חושב, כמו שהסבירו פה, שנאת חינם זה בחינם? לא, לא בחינם, הוא פגע בי לפני אנשים, אז אני שונא אותו. ריבותינו אמרו, כל שנאה שהיא אסורה מהדין היא נחשבת שנאת חינם. איזו שנאה לא אסורה מן הדין? מי יודע? איזה שנאה לא אסורה שמותר לשנוא ואפילו מצווה לשנוא? מי שראה בחברו דבר ערווה, ראה שחברו עשה עבירה, לא סתם, ביודעין הוא עושה עבירה, מותר ומצווה לשנותו. מתי? אחרי שאתה הוכחת אותו. מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה אסור, בתורה כתוב, תמיד לא כתוב, מראה לו זה, הוא ממשיך לעשות, עושה ביודעין, מצווה לשנותו. ואפילו אחד כזה, אם אתה רואה שיש לו פנצ'ר בדרך, אתה חייב לעצור, חייב לעצור ולעזור לו. חייב, למה? ככה התורה רוצה. התורה לא רוצה שיהיה עוד שנאה על שנאה. אתה עכשיו שונא אותו בתור מצווה, כי התורה אמרה לך לשנוא מי שעושה רע לקדוש ברוך הוא, לא שומע בקולו, כופר בדרכו, עושה עבירות. אבל היא לא רוצה שיהיה שנאה שהיא לא מותרת. עכשיו אם אתה לא תעצור, הוא ראה שאתה עברת, הוא ישנא אותך עכשיו, לא מותר לו, אסור לו, אבל הוא ישנא אותך שלא עזרת לו, וכשאתה תראה שהוא שונא אותך על מה שלא עצרת לו, אז כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אז אתה תוסיף לשנוא אותו על השנאה שהוא שונא אותך, זה כבר לא שנאה מותרת. אז לכן התורה לא רוצה שיהיה שנאה בין יהודים. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, אהבו איש את רעהו. השם רוצה שכולנו נהיה אוהבים אחד את השני.
אוהבי השם שנאו רע, כתוב בפסוק. נכון, מי שאוהב את השם, הוא לא יכול לראות שעושים רע. כמו שאתה תראה, אבא שלך מקללים אותו, מבזים אותו, עושים לו כל מיני דברים רעים. אתה יכול לשתוק? אתה יכול לאהוב את מי שעושה את זה? לא. אז איך אתה יכול לאהוב את מי שעושה נגד השם, מקבל מהשם הכל, חיים, בריאות, הכל, ומורד בו? זה לא רק מורד לעצמו בחשבון שלו הפרטי, כי עם ישראל זה הולך עם משקל. אחד קודח באונייה, בתא שלו, הוא מטביע את כולם. החשבון הוא כללי. יהודי אחד עכשיו נגיד ירצח מישהו בחוץ לארץ, יאשימו את כל היהודים, לא יאשימו את היהודי לבד. רומני יהרוג אחד, לא יגידו כל הרומנים הם ככה, אבל יהודי אחד עושה טעות, כולם משלמים. אז זאת אומרת, כל שנאה שהיא לא על פי דין היא אסורה. זאת אומרת, גם אם חברך עשה לך דברים שלא ראויים, לא משנה מה עשה, זה נחשב שנאת חינם אם אתה שונא לו ולא מדבר איתו. זה שנאת חינם. שמעתם? מי היה חולם דבר כזה שזה נחשב שנאה? עכשיו מובן, למה לא מתקנים את בניין בית המקדש? כי כל אחד יש לו הצדקה, למה הוא שונא את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. זה עשה לי, זה לא זה, זה. יש לכל אחד תירוצים מלא על כולם, הוא יגיד לך על כל אחד ואחד. מי אמר לך אבל שמותר? מי אמר לך שמותר? למעשה, לדוגמה, אתם יודעים מה מדהים? זה התורה אומרת, כן? אבל לדוגמה, מה החוק הישראלי אומר? אם מישהו בא וגידף אותך וקילל אותך ועשה לך ככה, אתה יכול לתת לו סתירה? אתה לא יכול, זה תקיפה. אתה תעצר. אתה אומר מה, הוא קילל אותי, את אמא שלי, את אבא שלי, את סבתא שלי, את כולם הוא קילל. איך אני אשתוק? המשטרה אומר, תרם את היד? בוא חמוד. תלוי, אם זה שמאלני, לא, תשאר. אבל אם זה ימני, בוא. אז זאת אומרת, אתם רואים שאפילו, אם נכנס אליך אפילו הביתה בן אדם, אתה צריך לצלצל למשטרה ולהגיד להם, יש פה בן אדם שהשיג את גבולי, השגת גבול, נא לשלוח ניידת. אתה יכול, אתה חושב לדחוף אותו ולהוציא אותו, יעצרו אותך. לא יאומן, הם יודעים את החוק של התורה, הם יודעים מה אסור, מה מותר, אבל הם לא מקיימים הם בעצמם. גם שוטר אסור לו להרביץ לאנשים כמו שאנחנו רואים בכל הסרטונים. למעשה, כל הצרות, הגזרות והטרגדיות שיש בדור הם בגלל שנאת חינם. למה? אין בית מקדש, אין גאולה, הבית חרב. מתי זה יכול להיגמר? אם תהיה אהבת חינם. מתי יש אהבת חינם, אתם יודעים? כשיש עלינו מלחמה, כשיש טילים. אם יהיה עם החיזבאללה, תראו פתאום אהבה, כולם. אין ימין, אין שמאל, אין כלום. למה? זה מאחד אותנו, הצרות מאחדות אותנו. במקום שהשלום והשלווה והאחווה שיש כרגע וזה ופה ושם, במקום זה שנהיה כולנו אוהבים איש את השני ועוזרים אחד לשני, מה אנחנו רואים? בדיוק הפוך. אז לכן יש לפעמים צרות והן מאחדות. לכמה זמן? יום-יומיים. אני באמצע ההרצאה אם לא שמת לב. תודה. לכן כל אחד ואחד שנמצא ברוגז עם חבר, ידיד, קרוב משפחה, לא משנה מאיזה סיבה שלא תהיה, אפילו שזו סיבה אמיתית ומוצדקת, והאדם הזה פגע בך, תשתדל להתפייס איתו, ושלא יעברו 3 ימים שלא דיברת איתו מחמת שנאה. אולי 1, 2 או 2,
יכולים מהיום לחשוב על הכיוון של מה שאמרתי. ברור לי שאחרי שאני אגמור את כל הסיפור פה, לא יהיו הרבה אנשים שילכו להרים טלפונים מיד אחרי הדרשה, אם יהיה מאוחר או לא, ולהגיד לאנשים, אתה יודע, לא דיברנו הרבה זמן, אני רוצה להגיד לך מה שלומך, מה נשמע, אני מוחל לך על מה שהיה וזה, פותחים דף חדש וכו' וכו'. אבל זה קשה, אני יודע זה קשה. זה קשה, אבל בשביל זה חרב הבית. זה יותר גרוע, אמרנו, מ3 עבירות. הרב מוחל על כל מי שהעיד כנגדו? מה? הרב מוחל על כל מי שחטא כנגדו? אני אסביר לך תכף יותר, אבל אני אגיד לך כבר עכשיו משהו. לא. מי שעשה חילול השם ועקירת תורה וכולי, אסור למחול לו. כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אתה לא יכול למחול על התורה שלך. אם פגעו בך אישית ואמרו לך טמבל, טיפש, דברים כאלה, כן, זה ככה עושים, כן. וזה לא בעיה. אבל אם בן אדם עוקר תורה, נלחם נגדך, מבזה את התורה שלך, אומר אל תבואו להרצאה שלו, כמו שאמר יצחק לוי, יש לכם פה מישהו יצחק לוי כזה, רב כזה, כן, שהוא אמר אסור לבוא לפה ולמנוע מאנשים, ושלח בקבוצות, לא לבוא להרצאה שלו, שסניק, התלמיד של הרב הראשי. אז אנשים כאלה שייך למחול, על מה תמחה לו? עוקר תורה. הוא לא רוצה שיבואו אנשים לשמוע תורה. מה זה, התורה שלי? תורה של הקדוש ברוך הוא. אם תגיד שאני אומר דברים שהם לא התורה, בסדר, אתה יכול להגיד, מה הוא מדבר על מה זה. אבל אם מדבר דברי תורה, מה כתובים? למה אתה מונע? אתה לא אוהב אותי? לא צריך. אבל למה אתה מונע תורה? זה לא בר מחילה. אתה מבין? זה סוג דברים. אבל אם ביני לבין בן אדם, מה זה בן אדם? היום אתה פה, מחרת בקבר. מה אתה תגיד בקבר? יצאתי ולא מחלתי לאף אחד, תקעתי אותם. אתה מבין? וגם הם יתקעו אותך. ואחד תוקע את השני, וזהו, ואין גאולה. אז לכן, חכמים אומרים לנו, לפעמים שומעים טרגדיה, אסון, בעם ישראל, וכולם בצער, בוכים. לפעמים יש רוגז, מריבה עם חברים, לא מדברים מתוך שנאה. ייתכן שאחד מהגורמים זה השנאת חינם. רגילים להאשים אחרים, מאשימים את המחבלים, את הרוצחים. אבל צריך לדעת, אף רוצח ושום מחבל לא יצליח לעשות, אם זה לא בגזירת הקדוש ברוך הוא. הם פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו. הם לא יכולים לעשות מאומה אם הקדוש ברוך הוא לא מאפשר. היו כאלה שהגיעו להם בבית קפה, פה, לא יוצא כדור, פה, לא יוצא. בבני ברק, אחד עם אופניים עבר ליד הרוצח שרצח שם כמה, יורה, מעצור. מי שצריך למות מת, מי שלא לא. החשבון יודע השם למה זה ולמה זה ולמה עכשיו ולמה ככה ולמה אחים. מה הולך פה? יש פה מסרים, הקדוש ברוך הוא שולח מסרים. אנשים לא מבינים. זה לא רק הביטחון, ויש ביטחון ולא עושים חסימות ולא עושים... זה הכל קשקשת. הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו. אסונות, צרות, מחלות, אינתיפדות, הכל, חיסולים, קורונות, שקורונות, הכל זה צריך להבין, לא סתם, זה משמיים, וכתוב שבימות משיח הצרות יהיו יותר גדולות ממה שהיה בזמן האבות, ומהאבות עד עכשיו, ובדור של משיח יש שליש מכל הצרות שהיו בעולם ב6,000 שנה.
אתם מתארים לכם מה זה? זה עוד אנחנו בפתיח. מה שיהיה עם הפצצות האטומיות וכולי וכולי וכולי, זה יהיה חביבי. דרך אגב, מארגנים לנו פה, אם אתם לא יודעים, רעידת אדמה. מארגנים פה. אם אתם חושבים שבטורקיה זה היה פתאום, זה כבר הופיע בקלפים של האילומינטי, שהולכים לעשות להם רעידת אדמה. הכל מתוכנן. זה שהם עושים לכם מזג אוויר, פתאום באמצע הקיץ יורד זה, פתאום סופות, זה הכל פה החבר'ה, פה מסדרים, פה. זה שמורידים לכם מלמעלה בקימיטריילס במטוסים, כל מיני חומרים, אלומיניום ואחרים, זה הכל מתוכנן. אין פה שום דבר שנראה לכם טבעי, הכל לא טבעי. כן, כל אדם שמחזיק בדרך הזו של שנאת חינם צריך לדעת שיתבעו אותו שותף לגלות. אתה גרמת לסבל וחולאים בעם ישראל. תדע, לא הסתכלו רק בחשבון הפרטי שלך, אלא מה גרמת גם בסובב. לכן אנחנו צריכים להיות מקרבי הגאולה באהבת חינם. כדי להיות מקרב גאולה, צריך קודם כל לסור מרע, אחרי כן לעשות טוב. סור מרע, מה זה אומר? אם יש לך מתיחות, סכסוך עם אדם, והוא לא מדבר איתך בגלל רוגז, צריך לתקן את זה מיד. קשה, נכון, אבל שלא תהיה ברשימה של אלה שגורמים לעיכוב הגאולה. אחרי כן תעשה פעולות של אחווה ושלום, קירוב לבבות, כדי שתהיה ברשימה של אלה שמקרבים את הגאולה. התנא באבות אומר, לא המדרש עיקר אלא מעשה. יכולים לדבר ימים ולילות שעם ישראל סובל בגלות, יכולים להביא את כל המאמרים של חכמים זיכרונם לברכה בעניין מחלוקת כמו פרשת השבוע קורח ושנאת חינם, אבל בפועל אם לא נעשה משהו לתקן, זה יישאר במדרש ובכתובים, ואנחנו נחיה את הגלות והייסורים. איך מגיעים לאהבת אמת? דבר ראשון, צריך להיות בטרן. לא משנה מה עשו לך, אחוז במידת הוויתור כמה שיותר, כך תברח משנאת חינם. ואיך נתמודד עם זה שהזיק לנו? לא מדובר שאם מישהו חייב לך כסף אתה צריך לוותר, מדובר אם פגע בך כאילו במילולית או בדברים כאלה ואחרים. אם נאמין, תקשיבו טוב, זה יהיה יותר קל, אם נאמין באמונה שלמה שאף אחד בעולם לא יכול להזיק לנו ולא יכול להיטיב לנו אם הקדוש ברוך הוא לא גזר והוא רק השליח, אז יהיה לנו יותר קל. דוד המלך קילל אותו שמעי בן גרה כללה נמרצת לעיני כל ישראל, ודוד היה מלך, היה יכול להוציא אותו להורג, כי זה נקרא מורד במלכות, ורצו להתנפל עליו, הוא אמר לו, השם אמר לו כלל. אם יצא מפיו ככה, השם אמר לו כלל. אז זאת אומרת, אם נבין שהכל זה בגזרת שמיים, יותר קל לוותר. בקיצור, זה שליח שנשלח לעורר אותי, שמשהו אצלי לא בסדר, התרחקתי מהקדוש ברוך הוא שלח מישהו להזכיר לי. אדם שמאמין בזה, הוא לא ישנא את האחרים. וצריך להאמין בזה מאוד. זה לא עבודה קלה, אבל עם אמונה שלמה אפשר לגרש את השנאה. נגיד אחד הולך עכשיו פה בנשר, תחת עץ רענן, ופתאום יונה, טרינג, הורידה משהו, ופגע לך איפשהו. מה אתה תקלל אותה, תשנא את היונים, מה תעקור את העץ, מה תעשה? כן, אבל אתה מבין, זה לא בן אדם שאתה יכול להאשים אותו, אבל מן השמיים עד היום הלכת ולא עשו עליך. יום אחד החליטו שכן.
אז זה בא לעורר את הבן אדם. אדם הלך בדרך ופתאום נתקל באבן. קרה, לא שם לב, נתקל באבן, נפל, נכשל. הוא ייקח את האבן, יזרוק אותה על הרצפה ויפוצץ אותה עם פטיש, מה יעשה? זאת אומרת, כמו שאבן אתה יכול להתקל, וכמו שיונה יכולה לעשות, ככה יכולים לשלוח לך גם בן אדם שיקלל. זאת אומרת, מי שמאמין שהכל בהשגחה מאת השם יתברך, יותר קל לו להבין מה אנחנו מדברים. וגם אתה מרוויח, כי אדם שהוא מלא שנאות, הוא מתפוצץ, כי כל פעם שהוא שומע על ההוא, שיש לו והצליח ועשה וזה, הוא ישר מתרגז ורוצה להגיד, והוא לא כזה והוא כזה וכזה. אז זאת אומרת, ככה אתה חי גם יותר טוב, תאריך ימים. למה? עצבים זה מקצר את החיים. לא, בפירוש לא, אמרתי לך, כל מי שהוא נגד התורה ועוקר תורה, למה אתה לוקח את השיעור תורה מתורה לשאלות שלא לא מדבר על זה, שמה אני לוקח את הדברים אחרים, אתה מביא לו פה דברים שאני מרגיש לזכות לא עוזר לבד. טוב, אחר כך תשאל מה שתרצה, אני אענה לך, אתה יודע שאני לא מתחמק משום שאלה. אז אם כן, אסור לנו לרצות שיהיה חלילה רע ליהודי. קודם כל, כולם בנים של מלך מלכי המלכים. ואם עשה לנו רע, נתפלל עליו שיהיה לו טוב והשם יצליח דרכו. ולא משנה מה עשה, ונרבה באהבה, כיוון שהוא בן של מלך. וזה מה שהמלך רוצה מאיתנו בעצם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר גם מי לא. הוא אומר מי כן? אני אלמד אתכם משהו, תפתחו ספר החינוך, שזה על תרי"ג מצוות. יש מצווה ואהבת לרעך כמוך, זה כולכם מכירים. זה כלל גדול בתורה. מצווה לאהוב כל אחד מישראל, ואנחנו אומרים את זה בתחילת התפילה של שחרית. ככה קבע הארי הקדוש, הרי אני מכוון לקיים מצוות אהבת ישראל וכו'. אבל באותה מצווה כתוב שיש מצווה לשנוא את הרשעים. למה? אם אתה תאהב את הרשעים, אז יגידו בסדר, אז גם הדרך שלהם בסדר. אתה יכול להיות או כזה או כזה, זה בחירה. השם אומר לא. מי שהם רשעים, לא אלה שלא יודעים מסכנים. אלה שיודעים והם החליטו שהם רשעים, מצווה לשנותם בשביל להרחיק מהם, שלא ילמדו מדרכם ולא ילכו בנתיבותם. התורה דואגת לך שלא תיפול במוקש הזה. ועל זה נפלו ישראל הרבה ונהרגו מיליונים. בגלל שהלכו אחרי הבעל ואחרי האשרה ועבודה זרה. כי גם הם היו כמו רבנים, גם הם היו נביאי הבעל. היה יהודי אחד קראו לו אליהו הנביא, הם חיסלו את כל הנביאים האמיתיים, נגיד אחאב ואיזבל, וכולם עבדו לבעל, עבודה זרה. ואלה שהיו נביאים שלהם, מה? הם נראו חילונים? לא, נביאי, קוראים להם נביאי, כמו הנביא אליהו, הם היו נביאים, אבל של שקר, מכרו שקר, תעמולה, וזהו. אז התורה אומרת מי אוהבים ומי שונאים. ואתה מקיים מצווה בדיוק אותו דבר. כשאתה אוהב יהודי אתה מקיים מצווה, כשאתה שונא רשע שהוא יודע מה הוא עושה, אתה מקיים מצווה. טוב, הגמרא אומרת שבגלל קמצא ובר קמצא נחרב הבית. אם מישהו לא יודע פה את הסיפור אני אגיד בקצרה. בזמן הבית היה אדם שקראו לו קמצא והיה לו חבר קמצא. והוא הזמין אותו. אבל השליח שהלך לתת את ההזמנות, בטעות במקום להביא את קמצא, הביא את בר קמצא, שהוא היה שונא של בעל הסעודה שעשה סעודה גדולה. והוא בא, והוא ראה אותו פתאום יושב בתוך הסעודה, והוא נחרד, איך זה שהוא, מה זה? השונא שלי נמצא פה, ניגש אליו, אמר לו, אני מבקש ממך תקום, תלך מפה. אמר לו, אל תעשה לי את זה, אל תבייש אותי.
אני מוכן לשלם. אמר לו, תעוף מפה. אמר לו, אני משלם על כולם. בשום אופן, תעוף מפה. הוא יצא משם בביזיון לעיני כולם, וישבו שם חכמים מישראל, ולא מחו, ראו את הביזיונות שהוא סובל, ולא מחו. מה עשה? הלך התנקם בישראל, והלך להלשין לקיסר, שהיהודים שונאים אותו, מבזים אותו, ואם הוא רוצה לדעת, שינסה להקריב קורבן, ויראה שהם לא יקבלו אותו. ולקח את הקורבן ועשה לו מום קטן בעין, שזה לא מום לפי אומות העולם, וכשהם בדקו אותו, ראו שאי אפשר להקריב אותו. לא הקריבו. ואז הקיסר החריב את הבית. חורבן הבית היה בגלל הביזיון של בן אדם, שהיה רשע גמור, שמכר את כל ישראל בגלל הביזיון שלו. אתם שומעים דבר כזה? כתוב עד כמה גדולה הבושה, שהקדוש ברוך הוא סייע לו לרשע הזה והחריב את הבית. אבל עכשיו תשמעו צד אחר. צד אחר שלא חשבתם. למה לא מזכירים את זה שביזה את בר קמצא, שהוא הגורם לחורבן הבית? אם הוא לא היה מבזה אותו, לא היה חורבן הבית. הוא ביזה אותו, הוא היה גורם. אלא נבין את זה לפי מה שמספרים, בזמן רבי ישראל מסלנט היה יהודי סנדלר, הצליח בעסקה מסוימת ונהיה עשיר אדיר, והייתה לו חתונה, מחתן את הבן שלו, וכל הרבנים החשובים הגיעו ונכבדי העיר, והיה שם סנדלר אחד, עוד סנדלר, שקינא בו באבא הזה של החתן, שהוא היה סנדלר פעם, ולא היה מסוגל לראות אותו מצליח. מה עשה? כדי להשפיל אותו, הוציא את הנעל שלו לפני כולם, והביא אותה לפניו תחת החופה, ואמר לו, כמה יעלה לי לתקן? שמעתם דבר כזה? הבן אדם הזה מת מהבושה, מת מהבושה. רבי ישראל מסלנט שמע את הסיפור הזה, והחליט להקים את תנועת המוסר. רבי ישראל מסלנט לפני כ-150 שנה היה גדול אנשי המוסר, והוא התחיל עם זה, וכל ספרי המוסר שאתם מוצאים היום, וכל התלמידים שלו, הסבא מסלובודקה, מקלה, מנוברדוק וכו' וכו', כולם תלמידים שלו. למה הוא הקים את התנועה הזאת? אנחנו חושבים שהבעיה הייתה באותו סנדלר שבא והשפיל את הגביר, ובשבילו ובשביל אנשים כמוהו הקים רבי ישראל את תנועת המוסר. לא. האמת שרבי ישראל הקים את תנועת המוסר בשביל הגביר, בשביל אנשים כמוהו. למה נפגעת עד כדי כך שקיבלת התקפת לב ומת? למה? אז הוא הראה לך נעל, אז היה לך טיפונת בושה. בשביל זה למות? למות? עד כדי כך למות? זאת אומרת, חייבים לעבוד על המידות. צריך שיהיה לנו אמונה שכל ניסיון משמיים, לא להיפגע עד כדי כך. לתקן את הסנדלר, זה שהביא את הנעל, זה אי אפשר לתקן אותו, זה רע, אדם רשע, זה לא התכוון רבי ישראל לתקן אותו. אבל אלה שנפגעים, אותם הוא רוצה לחנך, שהם לא רעים, אבל הם עלולים לפגע. אם נאמין שכל מה שעושה השם איתנו זה לטובה, ממילא יהיה קל לנו להתמודד. עכשיו מובן למה לא מזכירים את אותו אחד שהשפיל ופגע בבר קמצא והוציא אותו מהעולם. בגלל אותו אדם לא נחרב בית המקדש, הוא לא העיקר של הבעיה.
עיקר הבעיה זה בר קמצא שנפגע מהעוול שעשו לו, עד שיכול למסור את כל עם ישראל לשלטונות ולגרום לחורבן. זה שיש אנשים רשעים עם מידות רעות שליליות זה ברור, אבל אלה שנפגעים ועלולים לעשות שטויות וטעויות הרות גורל, באלה צריך לטפל. צריך לחנך את הציבור להיות סבלן, סביל, אדם שיהיה מוכן להכיל. היום קוראים לזה להכיל. אתם רואים אפילו מדינת ישראל כבר התרגלה להכיל פיגועים, להכיל טילים ולהכיל. אם כל בן אדם היה מכיל את הביזיונות וההשפלות והנזקים, לא הייתה שנאת חינם והכל היה מסתדר. גם אלה שהם רשעים היו מתהפכים. אז בשביל לעבוד על המידות ולעקור שנאת חינם מהלב ולזכות לאהבת חינם, דרוש לכך עבודת המידות רבה, ולהאמין שהשם מנהל את הכל, ואין אדם נוקף אצבע מלמטה, רק אם מכריזים מלמעלה, ושום אדם לא יכול להרע לאף אחד כלל. אם נאמין בכך באמונה שלמה ונעבוד על זה יום יום, כל ניסיון שיבוא אלינו נחייך. למה? אנחנו יודעים, הנה השם שלח מישהו לבזות אותי, לעשות לי וכו' וכו' וכו'. ואז יהיה לנו יותר קל. אז הנה אני אראה לכם עכשיו דבר. אתה מוכן שמה? אני אראה לכם ראיון, הזמינו אותי לערוץ 14 לדבר. שאלו אותי שאלות, עניתי. ידעתי שאני שם שם מוקש. ועלו על המוקש. מי עלו על המוקש? ערוץ 13. תראו מה היה הקטע, תראו מה הגיבו, ותראו מה אני עונה. ואז תבינו על מה אנחנו מדברים. זה גם היה על השנאה. למה שונאים? למה שונאים את החרדים דתיים והכל? למה? איפה זה התחיל? בואו נראה. אפשר לקבות פה את האור רגע? תודה רבה לכם שחזרתם אלינו, ועכשיו אורח מיוחד באולפן, הרב אמנון יצחק. ערב טוב לך. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם תמיד. ברוך השם יום יום. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. אמן. תגיד, תשמע, מישהו מהצופים שלנו שלא מכיר אותך ולא יודע מי אתה, מי אתה, הרב אמנון יצחק? הבן של ההורים. יפה. ומעביר שיעורים? כן, יום יום. יום יום. איפה אתה גר? בני ברק. בבני ברק. איפה אתה מעביר שיעור בוקר? בבית כנסת אצלנו, קהילות כפז. ומגיעים אנשים? תמיד יש אנשים. וגם יש שיעורי ערב? יש גם הרצאות בכל רחבי הארץ ובעולם. אתה בא ואנשים מגיעים, ומה, שואלים אותך שאלות או שאתה נותן הרצאה? נותן דרשה שעה וחצי, שעתיים. על מה? פרשת שבוע? כל פעם נושא אחר. אתה ממלא אולמות. ברוך השם. אין תלונות. אין תלונות. תראה, קראנו אליך כדי לשמוע עוד זווית שלא מדובר, היא לא מדוברת בשיח היומיומי, שהוא בסוף די שבלוני וכולם די מכירים את הדעות של כולם. אז בוא נתחיל איתך בגדול. תראה, יש פה קרע מאוד גדול בין שתי תפיסות עולם, או יותר אולי. מה בעיניך הסיפור? מה הקרע? על מה הוויכוח פה? יש פה דבר שאנשים לא מבינים ולא קוראים את המפה, אז אני אסביר. קודם כל אני טוען שהשמאל צודק. השמאל צודק. נכון. אוקיי. אין פה דמוקרטיה. יש פה דיקטטורה שלהם. לכן הם צודקים. אין דמוקרטיה, רק הם קוראים לאחרים בושה, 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 כשזה צריך לחזור עליהם. צריך לדעת שבעצם כל המדינה קמה בשביל שנהיה ככל העמים. זו המטרה המרכזית. זו המטרה שקמה המדינה, להיות ככל העמים, והרצל אמר במפורש, הוא רצה שיהיה גרמנית, השפה מדוברת פה. כן, היה ויכוח על השפה. והוא אמר שנחלה את הרבנים בקשר קטיניהם, ולא ניתן להם זכות בחירה. זה מלכתחילה היה.
גם בשואה נתנו רק 4.5% סרטיפיקטים לעלות לארץ. למי? לחרדים. בכוונה נתנו לחרדים רק. פחות רישיונות עלייה? בדיוק. כמו שאתה קורא לסרטיפיקטים? נכון. מה, כי הם חרדים? בדיוק. ולא רק זה, הם לא רצו להביא כאלה ולא רצו להביא זקנים. ויצמן אמר שהם צריכים לעמוד לגורלם, הנשיא הראשון. זאת אומרת, מראש רצו להביא לפה בחורים רציניים שהם לא המאמינים, רצו את היהודי הגלותי להשאיר בגלות ופה לבנות משהו חדש. וזה נבנה על ידי הבונים החופשיים, האילומינטי. אלה שנקראים היום הנאורים. אנו באנו ארצה לבנות ולבנות בה. למה בצבא אומרים שמאל ימין שמאל? למה לא ימין שמאל ימין? הם השרישו כבר מההתחלה את הכל. הכל השרש מההתחלה. תגיד לי, אתה הולך ככה כדי להראות, אני לא הולך כמוכם? בגלל שהפשיטו את ההורים שלי ולאבא שלי גזזו פאה ואמרו לו את השנייה תוריד לבד. ככה עשו לו במחנה עין שמר, שהביאו אותם ושמו אותם בכל מיני מחנות. הורידו אותם ישר על בגדי חקי, חצי, ורקדו איתם הורה עם הבנות והנשים והכל בשביל להטמיע אותם. וכל הצבא צריך להיות כור היתוך. להפוך מה זה כור היתוך? מה שאני קורא לזה מפעל השכפול שכולם יהיו כמוהם. בדיוק. זה עכשיו אתה רואה. עכשיו בוא אני אסביר לך משהו. אמר אתמול גנץ שאנחנו סטארט-אפ ניישן, ואנחנו עלולים להיות ניישן אוף פרוטקשן. יש פרוטקשן בצפון ויש בדרום, והפרוטקשן של הפרוטקשן זה הם. זה הם, הכי גדול. למה? סחיטה באיומים. לוקחים את כל המדינה, סוחטים, לא תיתנו לנו את מה שאנחנו קארין אלהרר אמרה את זה, אם לא הייתי נבחרת, הרחובות היו בוערים. ומי עושים את זה? הנשורת והנפולת. אז אני ציינתי לי פה לעצמי שתדע במי מדובר. אחד זה בעל הצעיף אהוד השובב, אהוד העבריין, חלוץ הפשלן נדלן, בוגי ארדון, בחולדאי אוכל הכלבלבים, והשלוחים יאיר המתהפך מצייץ, וגנץ שבסקרים מתמודד. אלה החבר'ה שבעצם עושים את כל הבלגן במדינה. הם עושים לנו בית ספר. ולא רק זה. אבל הם עושים לנו בית ספר, הם לא נבחרו, ואתה ראש הממשלה לא עושה שום צעד, בלי להתייעץ איתם, בלי לדבר איתה, בלי לקבל אישור מהם. הכל זה ראש הממשלה, או שאתה ראש לממשלה, או שאתה לא. אני יש לי ראש, הוא שולט על כל האיברים. לא יכול להיות שהיד תרצה לתת לי סתירה ואני אסכים. אני שולט. אם אתה ראש ממשלה, אל תהיה בראש שתי ועדות. תהיה ראש לממשלה ותכתיב מה אתה רוצה. אתה לא מדבר ברור, זה מה שאתה מקבל. רואים חולשה, מנצלים אותה, מאיימים שעשו כך וכך. אני פוחד מהסרבנים, כמו שהם אומרים עכשיו, שזה עכשיו יהיה יותר גרוע, שיכול גם אחד להיות כזה שיקח מטוס ויפציץ את הכנסת. עד כדי כך. וככה גומרים את כל הסיפור. למה לריב כל הזמן לצאת את המין לרחובות? מה כל כך פשוט? למה? יכולים להגיד שיש יגאל עמיר אצל הימניים ואצל השמאלנים? לא יכול להיות. איפה שמענו שמישהו אומר מרד, חוקים קוראים זה. יש סעיף הברדה. הם מדברים על מלחמה כל יום. אני שואל אותך, למה הם כל כך שונאים אותנו? למה כשהם רואים אותך במיוחד עם הזקן והפאות, ואתה מספר איך הורידו לפאות למשפחה שלך, למה זה משגע אותם? אני אסביר לך. למה כשהם רואים חרדי באוטובוס, הראינו את זה בתחילת התוכנית, אז אני אגלה לך סוד, יש פה מלחמת הכופרים נגד המאמינים. כופרים? כן. לכן קוראים לנו, לכולם, חרדים, ימניים, משיחיים, כל השמות הגנאי בגלל שאתה דתי, יש לך סיבוב. והם האינטליגנטים, הם הנאורים, אילומינטי. הם הנאורים. אתה חושך הם קוראים לך, ואנחנו חושך באנו לגרש, אותך הם רוצים לגרש. אתה לא מקובל, הישיבה של הציונות הדתית בתל אביב, שלא עשתה מאומה רע, רק טוב. בעלי אליהו, כן. נו, ולמרות כל זאת, הנה הם יוצאים עליהם, ומסיתים את הציבור, עד שזאת באוטובוס היום, כן, שאמרה לך סרן את הדברים, אתה יודע, קיבלתי עכשיו משהו, אתה לא תאמין. ראיין אותה דניאל עמרם, ואומר גם אחרי שהבנתי שהוא היה בצבא, היא אומרת, לא התכוונתי להתנצל, כי אני פשוט שונאת דתיים, הם לא עושים כלום, רק מתפללים כל היום, ובגללם קרתה שואה.
זה מה שהיא אומרת אותה אישה עכשיו. בגלל הדתיים קרתה השואה. בדיוק. ומי הפקיר את היהודים שם בשואה, אתה יודע? בהיסטוריה? השמאלנים האלה שהקימו. מפאי. היה על הרכבות כתוב מפאי. והיו מעלים את החבר'ה של מפאי. איפה אנחנו טועים? הרב אמנון יצחק, איפה אנחנו טועים? הימין, הדתיים. אמר... מה אנחנו צריכים לעשות כדי לעשות שינוי? ביבי אמר כל הזמן הוא רוצה משילות, משילות, משילות. נו, נתנו לך 64 מנדטים, מה אתה עושה עם זה? איפה אתה מושל? אתה כל הזמן מסתכל על הצל שלך, אתה מבין מה אומרים, מה אומרים, מה אומרים, מה אומרים. תתחיל להזיז ספרים, אדרבה. הם אומרים שילכו לרחובות, שילכו. אל תפנה אותם גם. העם יזרוק אותם בסוף מהכבישים. אל תפנה, לא צריך. המשטרה איתם. אנחנו נסרב לשרת בצבא, לא יהיה לך טייסות. 100%. אנחנו נוציא את הכסף מהמדינה. 100%. אנחנו לא נשקיע פה. 100%. השקל ייחלש. 100%. הריבית תעלה. נמרר לכם את החיים. מצוין. הם אומרים, אנחנו נמרר לכם את החיים. בוא נראה זה אחד. נמרר לכם את החיים. שמעתי, בוא נראה זה אחד, שתיים. בוא נראה מה העם יגיב. ברגע שיחנקו אותו, לא יתנו לו להגיע לעבודה, לא לבית, לא לבית חולים, לא לקופת חולים. בוא נראה. לא צריך משטרה, אני אומר לך שהעם יסתדר איתם. אתה אופטימי או פסימי? אני אופטימי כי אני רואה שכבר הגאולה בדרך. לך. פשוט. תן לי את סימני, אתה מזכיר את רבי עקיבא שראה שועלים על הר הבית והתחיל לצחוק. אני אגיד לך. כן. החפץ חיים אמר שמלחמת גוג ומגוג לאו דווקא תהיה במלחמה פיזית, אלא תהיה מלחמת הכפירה באמונה. זה מה שיהיה. ככה גוג ומגוג אומר. אני אזדווה קודם לפטרון שלהם ואחר כך להם. כל אלה שהיו לפניי, פרעה והמן, עשו טעויות, חשבו, שכחו שיש להם אלוקים שמציל אותם. אפילו הפלסטינים אמרו, שאלו אותם באנגליה, למה אתם יורים טילים אם אתם לא פוגעים? הם אמרו, אנחנו מחכים עד שהוא יכעס עליהם. הוא מציל אותם, אבל ברגע שהוא יכעס עליהם זה יפגע. הנה היום נפגעו בג'נין. הם לומדים את השיטה, יודעים מה לעשות, ולאט אני מפחד מה-RPG אחרי זה, מה שהם יכינו להם שמה. זה לא שיטה, צריך ללכת עד הסוף, אי אפשר כל פעם פירורים לסכן אנשים, צריך לעבוד כמו שצריך. אבל למה אתה אופטימי? למה אתה חושב שאנחנו בדרך לגאולה? בגלל שהחפץ חיים אמר שזה יהיה הסימן האחרון, אז ממילא אם זה הסימן האחרון, אז אני מצפה עכשיו לרגלי משיח. למרות שאנחנו רואים חוצפת היסגה. אבל כתוב שיהיה אפס עצור ועזוב, זאת אומרת לא יהיה שלטון, כתוב שבסוף לא יהיה נכון. שלטון, כי יראה כאוזלת יד. באפס עצור ועזוב, זה סימן אחרון. ממילא אנחנו, אין ממשלה 5 פעמים, אתה רואה כל פעם. מה אתה מאחל לעם ישראל, הרב אמנון יצחק? שיכירו את האמת, יתקרבו לבורא, ותן לו, הוא יטפל בכולם. אתה אומר להיות אופטימיים. אני תמיד אופטימי. כל זמן שאתה חי, תהיה אופטימי. אני אומר מצווה להיות בשמחה תמיד, כי שמחה היא אמונה. נכון. ואנחנו מאמינים שהכל בסוף יהיה בסדר. אנחנו שרים כל יום. הכל יודוך והכל ישבחך והכל הכל והכל הכל אין קדוש כשם. תודה. שכוח, הרב אמנון יצחק, תודה רבה לך. צופים יקרים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה. טוב, אז היום הראו בערוץ 13 קטע, אין לי את הקטע עדיין, אבל יש לי, יש לך את הקטע? כן, כן, שאם יש לך זה טוב. יש אחד, רונן צרצור, שהוא כתב על זה משהו, תראה רגע מה שהוא כתב. הוא פרסם את הקטע הזה שהייתי ב-14, ותראו כמה הם טיפשים, הם לא מכירים את החומר, הם לא למדו, הם רק אומרים מה שאמרו להם להגיד, הם לא מכירים את ההיסטוריה. ילדים קטנים, עוד לא למדו. אבל נתנו להם מיקרופון והם חושבים שהם חכמים, לא הבינו שהם עלו על מוקש. יש לך את הקטע ששלחתי? לא, קטע ששלחתי כתוב. אתה כתוב רגע, תראה. רונר צרצור. אתם מכירים אותו? זה שמאלני, משהו שחזק חזק. לא חצרוני, צרצורי. הוא היה שם עם אביב דרקר ועם נתן זועבי, זה עם הקוקו,
נתן אמר, זה הרב אמנון יצחק, אני מכיר אותו, הוא היה בסנוקר באלנבי. איזה אלנבי? איפה היה סנוקר באלנבי? אני זוכר את נתן שהיה לו טיטול שהוא היה קטן. אני גם זוכר אותו כמו שהוא זוכר אותי. איך אתה זוכר אותי? מי מכיר אותך בכלל? הנה תראו מה הוא כותב, אל תסתיר שמיים הזה. כתוב השמאלנים הפקירו את היהודים בשואה, על הרכבות היה כתוב מפאי. זה מה שאמרתי, נכון? אני שואל אתכם, אני אגיד פעם דבר שהוא לא מבוסס? פעם תפסתם אותי 45 שנה שאמרתי דבר לא מבוסס? שמתי להם מוקש, ידעתי שהם יעלו עליו. הם עלו. עכשיו תשמעו מה הוא כותב. הנה זה רונן צרצור. מה הוא כותב? זה כבר לא ערוץ, אני לא רואה טוב, הסתה 14. זה כבר ערוץ שנאה 14. אנטישמיות ממלכתית. ממומנת בכסף שלנו. מהכיס שלנו. פושעי 14 לדין. וואי וואי וואי. עכשיו אני אביא לכם את הקטע שמוכיח הרבה יותר גרוע ממה שאמרתי. מה שאמרתי זה היה שורה. עכשיו אני מראה לכם 5 דקות מסרט הרצל והציונות, צריך לראות אותו, הוא שעה, אבל רק 5 דקות שנוגעות לזה עם תיעוד. עם תיעוד. כל מה שאתם רואים היום, זה לא התחיל היום, זה לא התהפך היום. זה היה מלפני קום המדינה. שנאת החרדים והמאמינים מעולם הייתה על בסיס זה קמה המדינה. בואו תראו. קבל את האור בבקשה. חברי הסוכנות הופץ אז תזכיר סודי בין 5 דפים שחובר בידי אולפינרי הרדגלס. לימים מנכ"ל משרד הפנים הראשון של מדינת ישראל. התזכיר סווג כסודי ונועד לעיניים וידיים ציוניות בלבד, ואין למוסרו לגופים הבלתי ציוניים המשתתפים בוועד ההצלה. בין השאר נאמר בו: בשטחי אירופה שעליהם עברה המלחמה, בגרמניה, בארצות הכיבוש ובארצות הציר, צפויים להשמדה למעלה מ7 מיליון יהודים. משום כך, מצטמצמת העבודה של ועדת ההצלה באין ברירה לפעולות בקנה מידה קטן, כלומר, להצלת יחידים וקבוצות קטנות בלבד. אם איפה מאמצי הוועד עלולים להביא רק תוצאות קטנות ביותר, יש לכל הפחות להפיק מהן תועלת פוליטית. ההוראות היה להביא רק בחורים שמזוהים עם תנועת העבודה. מפאי של אז. יכולים להינצל בדרך זו רק כמה מאות אנשים, ולא דווקא אלה שאנו מעוניינים בהם. היכולות להיות פעולות צנועות אלה פילנטרופיות ב100%. זאת אומרת, מבלי להבדיל בין טיב האנשים שלהם מוגשת העזרה, כלומר, לתיתה לכל אחד שזקוק להם, האין לתת לפעולה זו אופי ציוני לאומי, ולהשתדל להציל בראש ובראשונה את אלה שיכולים להביא תועלת לארץ ישראל וליהדות? היינו שליחות להציל יהודים, והם בחרו רק איזה יהודים כן ואיזה יהודים לא. סלקציה. קראנו לזה סלקציה. כמו שהגרמנים עשו סלקציה, מי הולך למחנות המוות, מי הולך לעבודה, מי הולך לזה. ככה המפקדים שלנו עשו סלקציה לפי מפלגות. אני מבין שהעמדת השאלה בצורה זו יש בה משום אכזריות. אולם לדאבוני, עלינו להגיד שאם ביכולתנו להציל רק 10,000 איש, וצריכים אנו להציל 50,000 שיהיו לתועלת לבניין הארץ ולתחיית העם, ומאידך יש לנו 1,000,000 יהודים שיהיו לנו למעמסה, ובמקרה הכי טוב יהיו אלמנט אדיש. עלינו להבליג ולהציל את 10,000 שאפשר להצילם מבין 50,000, על אף התלונות והתחנונים של 1,000,000.
גם העלייה של המבוגרים מטהרן משמשת דוגמה. מחוץ לחלוצים ולעסקנים ציוניים באים המוני אנשים שאין להם כל קשר עם הציונות. אנשים ששוררת ביניהם דמורליזציה גמורה במובן הלאומי. ולכן עלינו באין ברירה לוותר על הצלת האלמנט המזיק. ההנהגה שלנו שיקרה אותנו, אמרה לנו, אתם עובדים להציל יהודים, אבל רק דאגו לכך שיהיו רק מהמפלגה שלנו. להימנע במידת האפשרות להביא אלמנטים בלתי ציוניים לארץ ישראל. אם כל הפעולה צריכה ומוכרחה להתנהל מנקודת מבט ציונית, הרי השותפות עם אגודת ישראל ואף עם הרוויזיוניסטים לא זו בלבד שאין בה כל תועלת, אלא להפך, היא מזיקה מאוד. וכשבאה קבוצה של דתיים מהמפד"ל, שהם לא היו חרדים, אז אמרו מכסות. 5%, 10%, אני לא זוכר את האחוזים, אבל אם זה היו שומר הצעיר, בלי חשבון, לעלות. וחרדים לא נתנו בכלל, לא נתנו לעלות. איסור, אני אומר לך, שלחו שליח מארץ ישראל עם הוראה רק... תראו מה כתוב על הרכבת. מפאי. רואים? רק את החבר'ה שלהם הם העלו לארץ. כל השאר שימותו בשואה. את אלה שהם ציונים, מהחבר'ה שלהם לעלות, רק מהמפלגה שלהם. כל האחרים נתנו להם רק 4%. כל השאר הצילו רק את זה, האחרים שימותו. זה מה שאתם שומעים פה. תמשיך. מפאי, דרור, שומר הצעיר, רק זה. ביתר... קץ רזניק כתוב שם בצד. מפד"ל, לא. חרדים בכלל לא. ומה היה הטיעון? הם ראו שאנחנו רוצים להציל כל יהודי. אז הם שלחו את השליח הזה, והוא ישבתי לילה שלם, לא עצמנו עין. לשכנע אותי שהם פשפשים, שאם נכניס אותם לצמר גפן, הם יתרבו. היה שופט בישראל שאמר אותו דבר, שהחרדים פשפשים, אם אתם זוכרים לפני כמה שנים. כן, אז הנה זה הקטע שאני דיברתי בקצרה, פה כתוב, אם יש להציל 1,000,000 או 10,000, עדיף לקחת 10,000 שמתאימים לנו, וכל השאר צריכים לעמוד לגורלם, זה מקצת, מתוך שעה, מי שיראה את כל הסרט הרצל והציונות מופיע בכל הרשתות, יוכל לראות בדיוק על מה קמה המדינה, לאיזה מטרה, רק ככל העמים, זהו. הרצל העריץ את הגרמנים, רצה שתהיה פה תרבות גרמנית, שפה גרמנית, הוא הסכים שהמדינה תהיה באוגנדה, שום קשר לארץ ישראל. בסוף המנדט הבריטי היה להגיע לפה וכולי, וכולם יודעים את ההמשך אולי. אבל מי שלא מבין זה לא השתנה. הם מרגישים העילית, הם בנו לכאורה כאילו את המדינה, הם לקחו את המדינה שכתובה בתנ"ך, בן גוריון השתמש בתנ"ך באום ואמר יש לנו טאבו, קושן על המדינה, לקח את הארץ, חילק את הקרקעות לקיבוצים, השאיר לנו כלום, אתם בשביל דירה צריכים לשלם היום 700,000 שקל, על מה? על זה שקיבלתם קרקע ששייכת לכם. לערבים מוכרים ב50,000 שקל קרקע שעולה ליהודים 1.5 מיליון. היום, לא פעם, היום. אז זאת אומרת, והם בונים בלי חשבון, תסעו שם בכיוון לאום אל פחם, כל כביש 6, כל יום אתה רואה עוד שכונה, עוד שכונה, עוד שכונה, שם אי אפשר להתחתן לפני שיש לך דירה, והם מתרבים בלי עין הרע כמו שאומרים. אז תראו כמה זה. בקיצור, יש פה איפה ואיפה, הם אוהבים את הערבים יותר ממה שהם אוהבים את החרדים. זה לא יאומן כי יסופר. מאיפה? מהטרללת? תשים את הטרללת. והנה הקטע שהיה היום אצל דרקר.
כשסגרנו את הקלפיות, הגיעה האמירה המדהימה הבאה, שהיא ממש ליגה מעל מצד הטרלול, שימו לב. ומי הפקיר את היהודים שם בשואה, אתה יודע? בהיסטוריה? השמאלנים האלה שהקימו. מפאי. היה על הרכבות כתוב מפאי, והיו מעלים את החבר'ה. איפה אנחנו טועים? זה אמנון יצחק, לא? את זה ממש אסור לשדר. זה לא אמנון יצחק? זה לגמרי... מה נגיד? אבל יש הבדל גדול בין איזה קוריוז, איזה רב כלשהו שיושב בתוכנית. הוא לא רב, אני זוכר אותו שהוא היה עובד במועדון הסנוקר באלנברג. האדם שהיה סגן שר ושר, האדם ששרת 4 חודשים בצבא, ומרשה לו לדבר ככה. שרון, המון תודה, תודה רבה לכולכם. הוא פוחד לדבר, שאני לא אתבע אותו, אז לכן הוא... הוא לא, כן, הוא רק הראה את זה. בסדר, גם טוב, חשיפה. הנה, עכשיו הוא יקבל, אתה מבין את זה בפנים, את 5 דקות, ואם ירגיז יקבל גם את השעה. כן, למי שיש שאלות, בבקשה. כן. תן לו מיקרופון. שלום כבוד הרב. שלום. קודם כל אני אתחיל לפני 14 שנים. הגעתי להרצאה בקריית שמואל עם גיסי ביחד, ושמת לי את הסרט המנצחים, משם התאהבתי בך. בכל מקרה, עם הזמן, בשנתיים האחרונות, החלטתי לחזור בתשובה, וברגע שאני חוזר בתשובה ואני מתחיל להקשיב לרב, אני מתחיל להבין שאומרים עליי שאני משוגע, שאני משובע, שאני מפגר, שזאת לא הדרך. הפסקתי לאכול בשר, הפסקתי הכל, הגעתי למצב שאני לא יכול. אתמול הלכתי לרבי דוד, אבוחצירא מנהריה, סיפרתי לו את מה שאני עכשיו מספר לך. הוא היה באורות, הוא היה בשמחה, והוא אמר לי תמשיך עם הדרך הזאת. ואמרתי לו, רבי דוד בבקשה, תברך אותי להיות כמו הרב אמנון יצחק, שאני אצליח באמת לחזור בתשובה ולהמשיך לפרסם את האמת. הוא אמר לי במילים האלה, ואני אעיד על זה, הוא אמר ככה, זה משה, ככה אמר עליך רבי דוד. היום בבוקר ראיתי הרצאה שלך, ולא הרצאה, סליחה, במיקסים שיש של כמה דקות. אתה דיברת על גזל, ואמרת שאם אפשר להחזיר את הגזל לאותו אדם, אז להביא את זה לתרומה, לתורה. שופר. ואני זוכר הייתי בן 16, את כל הסיפור הזה אני זוכר הייתי בן 16, הייתי בפנימיה, יצאתי מהפנימיה, הגעתי ליפו, לתחנה מרכזית, ירדתי מהאוטובוס האחרון, ראיתי ארנק. אני זוכר שהיה כסף בארנק, אני זוכר שזה היה של אישה, אני לא זוכר את השם שלה, לא כלום. פשוט ראיתי את מה שראיתי היום, ואמרת על הגזל ואיך להחזיר, והחלטתי להחזיר את הכסף לארגון שופר. כי אני לא יודע למצוא אותה. תזכה למצוות. ותברך אותי להמשיך לפרסם את האמת ולפרסם אותך, ותודה רבה לך הרב. תהיה בריא, יש לך ברכה של רבי דוד, תצליח. גם הברכה שלך חשובה, אני רוצה גם את הברכה שלך. אמרתי, תצליח. תודה, אמן. כן. איפה הבן אדם? יש פה בן אדם שהוא, כן, הנה ניתן לו למעלה. הוא עובד פה באולם. נו, אתה רוצה לדבר? אמרת, לא? לא להתבייש, לא להתבייש. לא להתבייש, תן לו. ערב טוב אדוני הרב. ערב טוב. אני עכשיו נזכרתי בסרטון מה שעשית על גלגול נשמות. רציתי להגיד אם אתה יכול לשים את הסרטון. על ניהד אבו רוקון? כן. זה קרוב משפחה שלך? זה... מי זה? בגלגול שלי. מה זה גלגול שלי? זה אתה היית? סבא שלי. סבא שלך. זה קצת ארוך, לא? כמה זה... אתם רוצים לראות את הסרטון על הגלגול? כן. טוב, תן, שים.
סבא שלו, ניהד אבו רוקון, יא בבית. הוא עוד חי עד עכשיו? הלו, הסבא זה מי שנהרג? כן. שהוא היה במג"ב משהו. נכון. הבנתי. ואיפה הילד? איפה הילד? עדיין בסרטון. לא, אבל איפה הילד שבא בגלגול? אתה מכיר את הילד? כן. איפה הוא? קוראים לו אדיב. אדיב, איפה הוא? כבר הוא גדול, יש לו אישה, הכל. טוב, אנחנו צריכים אותו פעם לראות אותו גם כן. טוב. מצאת? בסדר, 6 דקות, אפשר לסבול, לא? כן. הנה, מתחילים, בבקשה. בצורה פחות או יותר נסתרת. יש מסורות רוחניות שבהן התיאוריה הזו גלויה מאוד, כמו למשל בהינדואיזם ובבודהיזם, גם בדת הדרוזית. בדתות אחרות, כמו ביהדות, היא יותר נסתרת, זה שייך לסוד, למשל הקבלה ביהדות. בנצרות זה גם היה במאות הראשונות למשל. כך שזו תיאוריה שמאוד נפוצה, ומחקרים מגלים עכשיו שיש כ-70% מכל האנושות כיום שמאמינים בתיאוריה הזו. סיר הדמים בפיגוע חבלני בבית הממשל הצבאי. נוהד אבו רוקון, זיכרונו לברכה, איש משמר הגבול בן 38 מעוספיה, נטמן בחלקה הצבאית בבית הקברות בעוספיה. תמיד כשהילד קטן אנחנו זוכרים היה לספר משהו. זאת אומרת, מה קרה שם? בדיוק ברגע האחרון. أنا وقفت تحت على الكنيسة عند الباب تحت وهو طلع الطابق الثاني الشباك صار يحكي معي من الشباك صار يحكي معي صرنا نحكي يعني ما حسينا ولا فاتت سيارة ما شفناش احنا السيارة فاتت سيارة وفقعت وسمعنا صوت عالي انه وفقع كل البنيان مرة واحدة قام يوقع لحدي من الشباك لتحت ما حسيت الا كل الحجارة عليه وصار ينزلوا دم صرت اقول له ما تموتش سعيد ما تموتش كمان مات وبعدين انا بعد يعني ماني أديب אני האיש שהיה בגלגול שעבר נוהד ואני שירתי במשמר גבול ונפטרתי בלבנון בסור. זה התחיל בערך כשהוא היה בערך בגיל 3, בן 3. היה מבטא שמות בצורה נכונה ואז כל הזמן הוא רצה כביכול לפגוש עז. הם לא ידעו מזה עז, הם חשבו שהעז זה השכן שלנו שקוראים לו אבו לעז. אז כשבאה אחותה של נבילה אלינו וסיפרנו את המקרה הזה וידענו שהיה אירוע בחודש נובמבר והבן שלי נולד בחודש נובמבר, אז היא הבטיחה לבדוק את זה אצל המשפחה של נוהד אבו רוקון זיכרונו לברכה שנהרג והבן שלו במקרה קוראים לו גם עז. כשהייתי בן 3 אמרתי להורים שלי שאני רוצה את עז הבן שלי. באנו משפרעם לעוספיא ואני והאמא שלי והדודה שלי הלכנו ברגל בבית שלי שהיה. אני חושבת שהלכנו ביחד. הוא רצה שהוא יראה לי את הבית של רונט. בבית נכנס לי כאן כאילו שזה הבית שלו. הוא הכיר את המקום למרות שזה היה לא שלו, אבל הוא הכיר את זה פה. אז גרו אנשים אחרים. הוא התחיל לשאול איפה הדברים האישיים שלו, איפה המדים, הוא התחיל לחפש, אשתו הייתה פה, גם
השכנים פה, אנשים, הוא רצה להראות. יום אחד אני יושב פה, נכנסו אליי אדיב, שהיה ילד קטן, יושב בגיל 3.5, אבא שלו ואמא שלו. הוא איכשהו נכנס, אמר להם זה נזי. ישבנו פה כמה אנשים בזה, הוא זכר אותי ואמר זה נזי. נוהד, אנחנו באותו גיל כמעט, הוא קצת מבוגר ממני והוא בן דוד שלי. והיחסים בינינו היו אדוקים. הטיולים אני נזכר בהם, כשהלכנו לטבריה וישנו על הדשא. על הדשא, על החוף. שאל את רונית בפגישה הראשונה, אם היא זוכרת אותו. זאת רונית. זאת האישה שלי שהייתה בגלגול הקודם. אנשים חשבו שכן נוהד חוזר, לא ידעו שזה ילד קטן שהוא אומר שהוא נוהד, שהוא בא, הנה זה הבית שלי, וזה הדברים האישיים שלי, זאת אשתי, זה הבן שלי, והוא החזיק ביד שלו ולא נתן לו ללכת. אז התחילו אנשים פה להגיד לו, זה לא עז, זה עז על ילד אחר, להצביע על ילד אחר, הוא לא נתן לאף אחד לשכנע אותו, לי אפילו, אמא אל תאמיני להם, זה הבן שלי, זה הילד שלי, זה שלי, זה עז שלי, ואני מכיר אותו טוב, הוא לא נתן לאף אחד לעבוד עליו או לרמות אותו. זה הבן שלי, עז. אני מרגיש שזה אבא, ואני מאמין בגלגול נשמות. וככה אלוהים אמר. בשיחה עם אדיב אני מאוד התרשמתי מזה שמדובר בילד רגיל, ילד בן 12 שיש לו את התחביבים שלו, את הספורט, את הבית ספר, את החברים, החברות גם שמעתי, כך שמדובר בילד שמציאותי מאוד, שחי את ההווה שלו. השתכנעתי לחלוטין שלא מדובר בפנטזיות או בדמיון שלו לגבי כל הסיפור הזה לגלגול שלו, אלא שמדובר בזיכרונות אמיתיים. אני צריך לזכור שהייתי גדול, עכשיו אני קטן, ויש לי בן. זה משהו תודה. השגת אותו, את אדיב? הוא לא עונה? טוב, תגיד לו שחיפשנו אותו, תודה. כן, עוד שאלה יש למישהו? הנה הגברת שמה באמצע. פה תרימי את היד, כן תרימי, כן, תן לה. כן. לעמוד. ראשון, שלום כבוד הרב, יש לי שאלה, אבל לפני השאלה אני רוצה פשוט להגיד תודה לרב, כי באמת בזכות הרב הכרתי את האמת ככה לעומק, ואני לא אוכלת בשר ועופות, רק באמת בזכותך, בזכות זה שהשם נתן לי את הכוח לעשות את הצעד הענק הזה. תודה. אפשר שאלה? כן. תן דוגמה, אם בן אדם היה לו איזה מכשיר כלשהו, נגיד אם היה לו איזה סמארטפון או משהו שהוא עשה בו תמונות וכאלו וזה נאבד לו או משהו כזה, אז ואנשים מסתכלים, אז מה, יש לו את העבירה? זה לא כאילו, הוא לא אחראי על מה שקורה, שהוא לא... כן, דבר שהתגלגל מידו ונאבד ויש בו דברים אסורים, אם אנשים נכשלו זה שייך לו. ואם הבן אדם נגיד רוצה, כאילו הוא לא יכול לכפר את זה, הוא לא יכול לעשות משהו? בטח, יכול לעשות תשובה על זה, להתחרט על מה שהוא עשה, לקבל לעתיד שלא לעשות ולהתוודות, לומר אנא השם חטאתי, עוויתי, פשעתי, עשיתי תמונות לא ראויות, הם התפרסמו, אני מבקשת גם שאם תוכל שזה ייעלם, יעבד, יישרף וכולי, וזהו. גם אם אנשים ממשיכים להסתכל על זה. אמרתי, כן, זה לא בידו של האדם להשיג את מה שהוא נאנס ועבד ממנו. תודה רבה כבוד הרב.
כל טוב. אבל אפשר אולי לצלצל למספר מדי פעם. אולי מישהו ירים את זה. כן. שאלה נוספת, הנה פה בפינה, יושב על כיסא. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל דש חם, לי קוראים אבי, יש לך דש חם מהרב שמלווה אותי כבר המון שנים, הרב אילן יצחקי מרכסים. תהיה בריא, תודה. אתה הבן דוד שלו, ככה הוא... נכון, נכון. אז אני סיפרתי לו שאתה בא, הוא ניסה להגיע, אבל הוא לא הגיע. יש לי שתי שאלות שלא קשורות אחת בשנייה. אני צופה הרבה בסרטונים שלך, ברשת, ואחד הנושאים שאתה מדבר עליהם הרבה, זה הנושא של הקורונה. אתה קורא לזה שהקורונה. ויצא לי לראות באחד ההרצאות שלך, שאתה אמרת שכל מי שהתחסן, בעצם גזר את דינו. והאמת שזה קצת מבהיל. אז רציתי באמת לדעת, כאילו אני באופן אישי התחסנתי פעמיים, ובפעם השלישית לא התחסנתי וגם לא ברביעית ברוך השם. אני מאמין שיש פה עוד אנשים שהתחסנו, ורציתי לדעת מה... כשאתה אומר גזר את דינו, מה, אנשים ימותו עכשיו, כל מי שהתחסן ימות? מדענים אומרים שתוך 3 עד 6 שנים אנשים ימותו מהחיסון, ורואים את זה בפועל. מי שלא רואה בסביבה שלו שמתים אנשים מדום לב, צעירים בכמויות, לא מבין בכלל מה המצב, מסתירים את זה, טוענים שזה מחלות רקע, אומרים כל מיני קשקושים, אבל יש פה אנשים שהם נמצאים במד"א, בהצלה, והכמויות של המתים מדום לב, צעירים והכל, זה קפץ בצורה לא יאומן, ואפילו בילדים קטנים. תבררו בחברה קדישה כמה יש מתים יותר מאשר היה לפני החיסונים, ואז יתברר לך, למעלה מ2,000 ספורטאים מתו על המגרשים בדום לב, בשנתיים וחצי האחרונות. אתה מבין את זה? יש איזושהי דרך להיפטר מההזרקה הזאת? יש, אבל לא בטוח, אבל אפשר לנסות. סורמין, חוטי אורן, מחטי אורן שמבשלים אותם ושותים, ויש עוד כל מיני תרופות. אני אתן לך אם תרצה אחר כך טלפון, תצלצל, ויגידו לך מה אפשר לעשות. תודה, יש לי שאלה נוספת. כן. שאלה שנוגעת בחינוך ילדים. לי יש 4 ילדים ברוך השם, יש לי ילדה בת 17, יש לי ילדה בת 14, יש לי ילדה בת 10 ויש לי ילד בן 5. שיהיו בריאים. אנחנו לא חרדים בבית, אבל אנחנו כן שומרים תורה ומצוות ושבת. אני באופן אישי ואשתי מאוד, גם טהרת המשפחה. יש לי הרבה עניין עם הגדולה שלי בנושא צניעות. שאלה שלי מאוד פשוטה, היא למדה חלק מהזמן שהייתה קטנה במוסדות דתיים, ואחר כך היא עברה למוסדות חילוניים. לי מאוד חורה הקטע שלפעמים היא יוצאת בלבוש שהוא לא צנוע. עכשיו אני מבין שהיא לא למדה במוסד חרדי או דתי, ואני עכשיו לא יכול לבוא בטענות, אבל יש איזשהו מינימום שאני רואה בו בעין של אבא שדואג לבת שלו, מינימום ראוי לצאת החוצה, ולא לצאת ממש בצורה שהיא לא מכבדת, כי זה גם לא מכבד אותי, ככה אני מרגיש. הבעיה זה החברה והפלאפון. אז מרגע השאלה שלי, האם באמת, איך אני מגיע ללב שלה בקטע הזה? אתה צריך לתת... כי זה דור, אני אומר, הדור היום הוא דור שקשה להתווכח איתו. שמעתי, לא מתווכחים. צריך להביא דוגמאות של בחורות כאלה שנפלו. איך הם נפלו ואיך ניצלו אותם ומה עשו להם וכו', ולהביא דוגמאות מהחיים. יש היום סרטונים ברשת של בנות שבוכות על מה שעשו להם והכל, וכל זה... ילדה מאוד חכמה, ילדה מאוד נבונה. מתוק, חכמה, לא חכמה, אבל אתה יודע, זה פרצה קוראת לגנב. ברגע שרואים בחורה שהולכת לא צנוע, מבינים שהיא מחפשת משהו, ומתעלקים עליה. יש לי על מה לכעוס, או שאני פשוט לשחרר אותה לנפשה. יש לך לכעוס על עצמך. גורם לי גם בעיות בשלום בית, הקטע. יש לך לכעוס על עצמך, איך הגעת לזה. אם היית משקיע בחינוך מההתחלה,
אז זה היה עוזר יותר, אבל גם עכשיו לא מאוחר, אני מסביר, תיקח, יש דוגמאות יפהפיות לצערנו, כן, שיעזרו, שבהם אפשר להראות. אמא שלי הייתה מדברת איתי שיחות מלב אל לב, בתור בחור, לא בתור בחורה, והייתה מזהירה אותי לא ליפול עם בחורות, אתה שומע? כי יש כאלה שירצו אותך או משהו כזה, יגרמו שאתה תעשה טעות, ואחר כך יחייבו אותך להתחתן וכל מיני דברים. קיצור, אמא דואגת ואבא דואג, אז מה יושבים? יושבים ומדברים עם הבת, ומביאים דוגמאות מהחיים, וזה הכל. מה את מחפשת? את מחפשת משהו חס ושלום, שיקרה משהו לא טוב. זה מה שאני אומר, אבל אז לא הבנת, אבל לאט, זה לא ביום. זה לא ביום. למה? כי היא כבר גילה לה, תמיד לשואו הזה, והיא גם מקבלת מזה אהדה, ואנשים שורקים לה בטח ברחוב וזה, ואתה יודע, בחורות מחפשות צומי. זה בעיה. אז לאט, ואם יש לה חברות יותר צנועות או אחרות, גם וגם. אם יש, אז צריך לחבר אותה יותר לאלה שיספרו לה, ולמה הם כן יכולות להתמודד עם הבעיה הזאת של צניעות, וכו'. אני אשמח שתברך את בשמחה. מה השם? טליה בת ענת. טליה בת ענת, השם יכוון אותה בדרך האמת, אמן, ושתצליח לחתן אותה בגיל 18 בדיוק. אמן. כן, עוד שאלה, כן, לבחור. רגע. כן. כבוד הרב אמר שמי שעשה חיסון גזר את דינו. לא, אני אמרתי המדענים, מה אני אעשה שהם יודעים? אז רב אחר אמר שמי שמתחסן זה מצווה, ואם יקרה לו משהו... אז הוא ימות במקומו. לא. למה לא? כי... שיגיד, אני מוכן למות בגללו. כל אחד אומר דברים. הוא אומר כביכול תסמוך על הקדוש ברוך הוא. תקשיב, מה השם שלך? יוסף חיים. יוסף חיים, יש לך שם טוב. תקשיב, למעלה מ-600 תוכניות עשיתי עם עובדות, לא סיפורים. נכון, אני מסכים איתך. זהו, אז שיתמודד עם כל העובדות. לא יגיד סתם. ותהיה בטוח שהוא לא עשה גם חיסון. רוב אלה שדיברו, זה מאיומים שהם קיבלו. גם עיתונאים הודו, שאימו עליהם שהם לא יכולים להגיד משהו נגד הקורונה. גם טוויטר וגם גוגל וגם פייסבוק, צנזרו אנשים שדיברו נגד החיסונים. מדינות עשו את זה. זה ביג פארמה. הרב יגאל כהן קיבל איומים? עזוב, אתה מדבר איתי על אחד, אתה מבין שמחר אותי ומחר את כולם בשביל שהוא יהיה משהו. את זה אני לא יודע, אבל זה אחד שאני שומע אותו כל יום. אז אתה בבעיה, אדם כזה יושב עם אייל גולן ואומר... אז אולי הרב יכול להכווין אותי למי כן לשמוע. רגע, אני אסביר לך. אייל גולן, אתה שומע? הוא ישב עם אייל גולן, מעשן נרגילה, ואומר שהוא צודק. אייל גולן אמר שבחורה זה כמו סטייק, צריך להחליף קצת כל פעם. הוא אמר שהוא צודק. רב שקורא לעצמו דיין, מסכים עם אייל גולן שצריך להחליף נשים? יש סרט שלו על זה. אתה רוצה שאני אראה לך עכשיו? בהזדמנות, לא עכשיו. לא עכשיו, בסדר. אבל בוא נהיה לעניין, טוב. אני גם עשיתי 2 כמו הצדיק. אז אני אסביר לך, תקשיב. עשיתי גם 2 חיסונים כמו הצדיק פה, ואני... אז תקשיב. זה השאלה שלו. תתחבר להרצאות שלי, תכיר את האמת, תראה... אתמול, זה שבאתי לפה היום, זה אתמול דפדפתי לך בכל הטיקטוק. כן. ובמקרה גם ראיתי שהיום אתה מגיע לנשר. אתה רואה, לא במקרה, בהשגחה, לא במקרה. אבא שלי כאן בא איתי, ביקשתי ממנו שיבוא וברוך השם הוא הגיע. ברוך השם. תקשיב טוב, תקשיב למה שאני אומר, תעבור על הווירוס טבעי, תבין הכל, אני נותן גם שם את מה אפשר לעשות נגד החיסונים, תעשה בדיקת קרישיות דם, כי הכניסו לך דרך החיסון גרפין אוקסיד, שזה עושה קרישים בדם, ולכן יש דום לב להרבה אנשים, הם לא מספיקים להציל אותם. אם לא הגיעו לבן אדם תוך 7 דקות, אבוד. עכשיו אמבולנס לא מגיע אף פעם 7 דקות. אם יש הצולה במקום, אולי האדם יכול לנצל. זה רק נס כבר, כן. תציל אותו. אז לכן, תבדוק את זה. דימר, זה הבדיקה שבודקת. הם לא נותנים בדרך כלל לעשות, כי הם יודעים שיגלו. אפשר... אבל אם אתה תדע להיות חכם, תוציא מהם דיימר, עושים את זה בבית חולים, ואז תדע את רמת הקרישיות שלך. מומלץ. ככה תקשיב, מומלץ. ככה אומרים אלה שמבינים ברפואה, שכל בן אדם יחזיק 3 אספירין 100 מיליגרם בכיס,
ואם חלילה הוא מרגיש התקפת לב, זאת אומרת לחץ בחזה, בצד שמאל, או מקומות כאלה, יובש בגרון, וכל מיני דברים שהם סימנים שכתובים בכל מקום, ייקח את 3 כדורים, ילעס אותם מהר, וישים אותם מתחת ללשון, ואז זה ירחיב לו את כלי הדם, ויכול להציל אותו מדום לב, עד שתגיע ישועה, כמו שאומרים, מגורמים רפואיים. תודה רבה לרב. תהיו הרב, בריאים. אני אשמח שבסוף השיעור תתן לי טיפים לאיזה כן רבנים להקשיב, כי כמו שהרב... אמרתי לך, תקשיב מה שאני אומר. אין בעיה, הרב, אבל אני אגיד לך משהו. למה אתה צריך כמה? אני אגיד לך למה. כן. כן. זה צודק מה שהוא אומר, אבל אני רק אומר כביכול שלפעמים במצבי רוח אני לא שומע מוזיקה. בן כמה אתה? אני בן 20 תכף. 20, ומה אתה עושה יום יום? אני עובד בוולט, מוכר שעוני אפל וואץ', מוצרי אלקטרוניקה. הבנתי. קבלן שיפוצים מתחיל. הבנתי, עובד. עובד. ולומד לא מספיק. לומד עם חברותה טניה מדי פעם, שבוע פה, שבוע שם. תהיה רצינית, 2 תשקיע כל יום, תשמע הרצאות שלי, אתה תתהפך לי יהודי טוב. הרצאות אני שומע יותר מ2 ביום, אבל חברותה. חברותה בסדר, אבל אני אומר, תשמע תורה כל יום לפחות 2. אני שומע ביוטיוב. מצוין, בסדר. אני עובד בוולט לפעמים. אבל לא תוך כדי עבודה, כי זה לא שמיעה. אז זהו, שם אני הכי מרוכז, אני HHD. אין בעיה, איפה שאתה מרוכז זה בסדר, אפילו באוטו. בעזרת השם. תודה רבה לכם, אני מודה לכם על ההקשבה, ברוכים תהיו. ישמחו במלכותך שומרי עונג שבת, ישמחו במלכותך שומרי שבת, וקורא עונג שבת. מקדש שמי שבת, מקדש שמי שבת. מקדש שמי שבת, מקדש שמי שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת, וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת, וקורא עונג שבת. מקדש שמי שבת, מקדש שמי שבת. מקדש שמי שבת, מקדש שמי שבת. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו
להכל יודוך, להכל ישבחוך, להכל, להכל, להכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, להכל ישבחוך, להכל, להכל, להכל יאמרו, אין קדוש כשם. להכל